בוקר טובה לאזרחית ולאיש הצבא. מכירים את המתכונים האלה שהם כל כך אידיוטים שלא נעים לך לתת אותם, אבל את אומרת, אולי הם לא אידיוטים, אז תני להם אותם, שגם הם ירגישו קצת אידיוטי. זה המתכון של היום, זה מתכון לשבועות, חובה על כל שולחן. מתחילינג! טוב, זה באמת, שתפתי את הקרובית, שתי כפות חומץ, הוספתי לבטטה הגדולה, אני מוסיפה רבע כוס שמן זית, ככה בערך זה רבע, אולי עוד קצת, אוקיי עוד קצת, כפית מלח, נותנת, ושלושת רבעי כוס פנקו, זה המתכון. חופפת לו את הראש טוב, מעשה, חופפת, חופפת, לא מחפפת, חופפת, ו... אופה, על נייר רפייה משטחת, 180 מעלות, הייתי פה. בסלט הזה אני משתמשת בעלים של פטרוזיליה, אני מנקה אותה מהגבעול. בכלל סלטים אוהבים עלים, מרק אם אפשר את כל הגבעולים. עדיף שיתקע לנו עלה של פטרוזיליה בשן, מאשר גבעולים של פטרוזיליה בגרון. זה עדין, זה טעים יותר, זה מתאים יותר לסלט, זהו זה. חצי שעה, תראו את היופי הזה, תראו את זה, תראו! בלי בישול מוקדם, בלי המיית. אחד הדברים הטעימים שברא לנו הטבע. עכשיו נרכיב לו גם סלט בכלל, שירה! להרכבת הסלט יעלו ויבואו, תהיני, חצי כוס. זה בעיניי החתיך שלי, היווני, דנון גריק. גריק, דנון גריק. זה בעיניי משדרג את החיים. תאמינו לי. מושיק רוט, תיזהר. אני נושפת בעורפך. לימון. מעט מלח עם השימלאיה. ואיזה חצי שנשון. מתחילה לערבב. מערבבת. ומוסיפה מים קרים. קרים. עד שאני מגיעה לסמיכות הנעימה. של האדמה שעליה יושב המצע היפהפה הזה, של הבטטה והכרובית, במרץ, פילאטיס, חברים. בוא נטעם. אין, אין. אין, חבר'ה. יש את החיים לפני והחיים אחרי. זהו, עכשיו מצלחת. קבלו. את ההרמה לרמה שמארחים בשבועות התחיני המשודרגת. הכל פה משודרג, חברים. מה אנחנו אם לא המושים שכל היום מנסים לשדרג את עצמם עוד קצת, את המחשב שלהם, את עצמם, את האוכל שהם אוכלים כל היום, את הבית מלון שהם ישנים, כל היום אנחנו שדרגים, שדרגי אותי. הפטרוזיליה, העלים היפהפיים שחתכנו, לוקחים עגבנייה, עדיפות ענקית למגי, ועושים לה כבד שלה. רואים איך אני עושה כבד שלה? סליחה שיוצאת ממני הפולניה, אבל ככה סוחטת אותה, סוחטת. כבר יפה לי. שמה מעט מלח, שמה מעט לימון. זהו, מניחה את היופי הזה ככה. אמא לי, אתם מתעלפים איתי? תראו, תראו. כבר, בואו נתקרב. כבר, הרמה בהרמה.
ומעל זה, בשקט, מניחה את ה... את היופי הזה. אימאלה. וואי, אתם הולכים לעוף עליי ולעוף איתי. זה.